שוב המכונה מכה שנית. שם סיכה כאן על הראשון. תחלת, אני קורא אביב בתחלת כזה שם צריך להיות לאזור השולחן. טוב, אנחנו נתחיל. בשיעורים הקודמים למדנו, אם אתם זוכרים, למדנו בשיעורים הקודמים על הזוהר, שראינו מקרים שהזוהר נגד הגמרא, הזוהר נגד הפוסקים. זוהר זה רשב"י, זה חז"ל. עכשיו אנחנו הולכים לדבר על הארי ז"ל, על הארי. עכשיו, מי זה אריזה? מי זה אריזה בכלל שהוא בכלל נושא, שאומרים, אם הוא אומר משהו צריך לשמוע. מה הוא יותר משאר חלק חכמי ישראל במשך הדורות? אז בואו נראה מה כותב הרב חיים ויטל. קובל אלוקים, לא? זהו, אז בואו נראה. מה זה אומר? מה זה אומר? אז הרב המערכו, ראשי תיבות של הרב חיים ויטל, שהוא בעצם כתב, אריזה לא כתב. התלמיד שלו, רבי חיים ויטל, רבי חיים ויטל לא כתב את הספרים. אז בואו נראה בהקדמה לספר עץ חיים, שזה הספר המרכזי של הקבלה, של הארי ז"ל, מה הוא אומר עליו? וראיתי לחבר הספר הזה, אולי ראיתם בצד ההקדמות שקיבלתי ממורי, זיכרונו לברכה, כאשר תראה בעזרת השם דבריי בנויים על הקדמות נעלמות שנתגלו למורי ברוח הקודש על פי אליהו. קודם כל, אליהו היה לומד בגבות עם הארי ז"ל. ומהרמב"ן ז"ל עד מורי, לא היה מי שישיג חוכמה זו על אמיתתה כמוהו. כי היה יודע במשנה ותלמוד ואגדות ומדרשות על כל דבר ודבר, כמה פנים בפרדס. ומעשה בראשית, מעשה מרכבה, בשיחות עופות, ובשיחות קלים ואילנות ועשבים. בסוד כי אבן מקיר תזעק, ושלהובי פחמים ובשיחת מלאכים. זאת אומרת, שהפחמים היו דולקים, הוא היה מסתכל שם ויודע מה קורה. זה גם נכון. והיה, תודה, והיה מדבר, אנחנו התחלנו לקרוא על הארי ז"ל. מי היה הארי ז"ל? למה צריך לשמוע על הארי ז"ל? אז עוד פעם, הארי ז"ל היה בקיא, כמה פנים בשורה הערבית, בסוף השורה הערבית, כמה פנים בפרדס, ומעשה בראשית, מעשה מרכבה, בשיחת עופות, בשיחות קלים. וילנות ועשבים, הכוונה שהעשבים שהם זזים, הם מדברים. בסוד כאבן מקיר תזעק משולבי פחמים, אמרנו ששולבי פחמים זה שהשלבת, איך שהיא מרצדת, כל פעם זה זווית אחרת, זה עוצמה אחרת, זה דיבור. ובשיחת מלאכים, והיה מדבר ברוחות מהגלגולים, רוח טוב ורוח רע, והיה מכיר בריח הבגדים כמו אותו ינוקא דפרשת דברים. אני מכיר מישהו שאמר לי, צדיק אחד שאמרתי, מכיר אותו כמה שאני אמר, שהוא הגיע לפעם לאיזה שלב שהוא היה בריח, מישהו היה יודע להגיד אם הוא לומד תורה לשמוע, לא, כמה לומד תורה לשמוע וכמה לא. אז כדי כך. הוא בעופות אילמים, הוא מביא נשמת אדם בעודו חי, הוא מדבר עמו כל צורכו וחפצו. אתם מבינים? זה אומר שאדם חי, מילא אתה אומר אדם שנפטר, יביא את הנשמה לפה, אני אדבר איתו, זה הרבה יכולים לעשות, לפחות יכלו לעשות. להביא נשמה, ולדבר איתה פה, אבל להביא נשמה של מישהו חי? נגיד, מי שנמצא, אני יודע, באוסטרליה, אז הארי ז"ל היה יכול להביא את הנשמה שלו אליו, לצפת, לדבר איתה, לברר את העניינים שהוא צריך ולהחזיר אותה. איזה יכול להיות? והיה רואה נשמות בצאתם מהגוף, וגם ראה את הנשמות בבתי הקברות, ובעלותן בכל ערב שבת לגן עדן, והיה מדבר עם נשמות הצדיקים שהם בעולם הבא, והיו מגלים לו רזי תורה.
וכל מידות טובות ומעשים טובים היו בו. הבנתם מי היה אריזה? וכל זה השיג מרוב חסידותו ופרישותו, אחר התעסקו ימים רבים בספרים, גם בספרים ישנים, גם חדשים בחוכמה זו, ועליה הוסיף חסידות ופרישות וטהרה וקדושה. וזו הביאו לידי רוח הקודש, והיה אליהו זל מגלה אליו תמיד. זאת אומרת, זה חשוב מאוד להגיד את זה. הארי זה לא קיבל את זה יום אחד כאן בבוקר, קיבל איזה זלם חשמל, כמו שיש סיפורים, אלא הארי זל הגיע למדרגה הזאת אחרי חסידות ואחרי פרישות, והוא התעסק ימים רבים בספרים הישנים, בספרים החדשים בקבלה, התעסק הרבה הרבה, היה לו עמל גדול, ועליה הוסיף חסידות ופרישות וטהרה בקדושה. הוא חי בטהרה ובקדושה. וזה הביא אותו למדרגה של רוח הקודש, וליהו היה נגלה אליו תמיד, והוא גילה את כל הסודות האלה. זה חשוב בשביל ההמשך. שלא תחשבו שאריזל בא לו ככה פתאום איזו הברקה. הוא עבד מאוד מאוד קשה בשביל המדרגות האלה. ואחר כך הוא מוסיף בהקדמה הראשונה, מוסיף המערך הוא, וכל זה השיג שלא על ידי שימוש קבלה מעשית חס ושלום. כי איסור גדול יש בשימושה. מה זה קבלה מעשית? זה בעצם על ידי שמות וצירופי שמות לברות דברים. מה פתאום? אסור להשתמש בקבלה מעשית. אסור. הוא לא משתמש בזה. למה זה קיים? זה קיים, זה קיים, א', בשביל מקרים, כמו שהמהר"ל בפראג השתמש כדי לברוא גולם. ב? לברוא גולם, להציל את היהודים. וזה כאילו, מה זה גולם? זהו, מה? מה זה הגולם? זה כאילו, מה? גולם, זאת אומרת, בובה שהוא הטיל בה שהוא החייר אותה. מסופר על הגר"א שהוא היה בן 10 שהוא עשה את זה. שהוא, משהו כזה, בן 10 שהוא התעסק עם לברור כאילו זה, ואז הוא נבהל מאוד. הוא מצליח כנראה, הוא נבהל מאוד, ואותו הוא לא התעסק עם זה. גדול לעולם, אבל אסור להתעסק עם זה, זה בעייתי. אז אריזה לא התעסק עם הדברים האלה, אלא אומנם כל זה היה מעצמו על ידי חסידותו ופרישותו, אחר התעסקו ימים ושנים רבים הוא חוזר, בספרים ישנים וכך חדשים בחכמה זו, ליהו הנביא היה נגלה אליו תמיד, מדבר עמו פה אל פה, ולימדו זאת החוכמה, ואף מפסקה נבואה, רוח הקודש על ידי אליהו לא פסקה. זה דבר ידוע שנבואה פסקה, ורוח הקודש על ידי אליהו לא פסקה. גם בדור שלנו יש גילוי אליהו, גם בדור שלנו. יש, לאשתי יש דוד, זכרונו לברכה, קראו לו טוביה לוינשטיין, הקים ארגון קו לחיים. שמעתם לארגון? קו לחיים? אז הוא הקים אותו. הוא הקים אותו בגלל הבת שלו שחלתה בבחן שהוא נפטר. לפני שהוא נפטר, אז הוא סיפר שהוא בא צדיק גדול מאוד, ממש צדיק צדיק, ושמה גדולה הוא היה. הוא הלך לרב אליהו ורצה לייצר לו איזו תרופה, לשאול אותו, יצא לו איזו תרופה שהוא רוצה לעשות. אז הוא... אז הרבנית אליהו אמרה לו, הרב יושב עם מישהו, הדלת סגורה של מישהו, שם פה תחכה. אם אתה רוצה לתפוס אותו, שהוא יצא, שהוא תיכנס. אז הוא ישב שם, והוא ראה שמישהו יצא מהרב אליהו. לפי מה שהוא אומר, הוא היה לבוש לבן עם כובע קש כזה מוזר, מצחיק. אני זוכר את זה שהוא נרס לרב אליהו, אז הוא אמר לרב אליהו מה שהוא רוצה, ואז הוא אמר, אני חייב לשאול את הרב שאלה. מי זה האיש הזה המצחיק הזה עם הכובע קש שיצא מהארון? אז הרב אליהו מסתכל, אמר לו, אתה ראית אותו? אז הוא אמר לו, כן, תגיד עוד פעם מה ראית, אז הוא אמר לו. אז הרב אליהו אמר לו, אשרים לי שנתן לו שלום והחזיר לו שלום. זה היה אליהו הנביא. פחד. טוב, בכל אופן, זה גם קיים היום. שלא תחשבו שמה שלומדים פה זה כאילו דברים שלא קיימים, קיימים. טוב, זה היה אריזה, שאליהו הנביא לא היה בא אליו פעם אחת, אלא אליהו הנביא היה נמצא איתו כל יום בחברות. עכשיו, אז אם זה היה אריזה, אז כל מה שהוא אומר, מן הסתם זה אמת, נכון? כי הכל פתוח לפניו. עכשיו, כדי לדעת איך
איך מתייחסים לאריזה, נתחיל עם, עם הפוסקים באשכנזים. דוגמה קלאסית זה הרב פיינשטיין. רבי משה פיינשטיין בתשובה בתגובות משה שאלו אותו, מה הדין לגבי מי שהיה ער כל הלילה, האם בבוקר צריך לברך ברכות התורה? בואו בליל שבועות, ערים כל הלילה, האם בבוקר צריך לברך ברכות התורה? אז תראו מה הוא אומר. ושאלתך, כיצד פסק המשנה ברורה, גבי נאור בלילה, לא יברך בבוקר ברכות אלוקי הנשמה, ברכות התורה, וברכת המעביר שינה. זאת אומרת, קודם אני אקדים, המשנה ברורה הוא פוסק שמי שער כל הלילה, בבוקר לא יכול, וזה מנהג אשכנזי, בבוקר לא יכול לברך אלוקי הנשמה, ברכות התורה, או מעביר שינה, הוא צריך שמישהו שישן, יוציא אותו את החומה. לכן אתם רואים את הרב חגי כל שנה, מחפש מישהו פה בשבועות ש... איזה ספרדי. ספרדי או עדיף אשכנזי שישן. בכל אופן, אז רב השאלה שלנו, מה אתה שואל אותי? איך המשנה ברורה פסק ככה? והעניין זה מחלוקת הפוסקים. כתבו האחרונים ברש"י הלכות תפילין, שכל מקום שיש מחלוקת הקבלה תכריע, והאריז"ל כתב שיש לברך. עד כאן השאלה. כלומר, הוא שואל את הרב משה פיינשטיין, הרי אריז"ל אמר לברר ברכות התורה. אז אם יש מחלוקת, בוא נלך לפי אריז"ל. נכון, יבוא שיש מחלוקת. זה כלל כזה כאילו? כן. אמרנו בשירים הקודמים. בוא יבוא שיש מחלוקת, איך לנהוג בין הראשונים, והאריז"ל, וכאילו, והקבלה אומרת כיצד אחד. עכשיו לפי הקבלה תכריע. אז הוא עונה לו, הנה פשוט, שהקבלה תכריע הוא ספר הזוהר בתיקונים של דברי תנאים. מה שמכריע, יש מחלוקת. אז אם הזוהר אומר משהו, אז הזוהר מכריע את המחלוקת. כי הזוהר הוא דברי תנאים, רשב"י. אבל האריז"ל עליה בתקופת הבית יוסף, נכון? זה כבר לא תקופת התנאים. גם לגבי ציצית של מים לשים בפנים או בחוץ, גם בזה היה מחלוקת והזוהר נכון? לא, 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 לא. בזה יש, נתנו פה שיעור על זה, אתם היית מישהו בא בשיעור? כן, אני גם הייתי. אבל היית בזה, זה היה שיעור, מחלוקת בדעת המקובלים, מה אריז"ל אומר. אז הוא אומר, אבל כתבי הארי הוא פרי עץ חיים, אף שגדול מאוד, הוא כאחד מכל הפוסקים. ככה אומר פיינשטיין, כאחד מכל הפוסקים שרשאים לחלוק עליו, אף בדברי הקבלה. ולא לנו יתמי דיתמי, כן, אנחנו יתומים של יתומים, לומר מי גדול ממי. ולכן אין דבריו מכריעים יותר מכל רבותינו. ולכן, אם כן, כיוון שיקפלו אותם בספק, פחות להקל, ולכן טוב לשמוע אותם לאחר ולכוון, ואף שלא יצא לדעת הלבוש, אין בזה יצא אחרת. זאת אומרת, אומר הרב משה פיינשטיין, עם כל הכבוד לאריז"ל, הוא כל דעה בשבילנו. זה הכל, הוא לא מכריע לי דעות, ולכן איפה שיש לי מחלוקת הפוסקים, מה עושים בספק ברכות? לא מוכר. רק אם זה הזוהר היה אומר. זוהית היה הזוהר היה מכריע, אז הוא בסדר, אבל זה לא הזוהר, זה רק אריז"ל. מה רואים מפה, לפי פוסקי אשכנז? אריז"ל, הוא עוד אחד. ככה אומרים. יש דיון עכשיו לגבי ברכת הנותן ליעד כוח. דעו לכם, הברכה הזאת, שאתם אומרים אותה, היא לא מוזכרת בכלל בגמרא. הנותן ליעד כוח, כשאתה אומר בבוקר, כן. לא נזכר בכלל בגמרא, אין ברכה כזאת, בכל התלמוד. אז תראו מה כתב הבית יוסף, סימן מ"ו. עוד ברכה אחת יש בסידורי אשכנז, הנותן לה יעף כוח. סידורי אשכנז. ונתקנה על שאדם מפעיל נשמתו בערב וכו'. אף על פי שיש סמך יפה לברר ברכה זו. מאחר שלא נזכרה בתלמוד, איני יודע איך היה רשות לשום אדם לתקנה. אי אפשר לתקן ברכות אחרי התלמוד. ומצאתי שכתב האגור שראה מקטרגים עליה מטעם זה. והרמב״ם והסמ"ק והרוקח לא הזכירוה ואחי נקטינה. זאת אומרת, אומר לנו הבית יוסף, כן? הרמב״ם לא הזכיר את זה. הסמ"ק, ספר מצוות גם לרוקח, לא הזכירו את זה. וגם האגור כותב שמקטרגים על זה, וזה לא נזכר בגמרא. לכן, בשולחן ערוך שם, מסימן ממסעיף והוא פסק, יש נוהגים לברך על הנותן לב כוח, ואין דברי נירים. זאת אומרת, לפי מרן, צריך לברך או לא? לא. לפי מרן, לא מברכים את הברכה. איך זה נכנס לסידור שלנו? מה זה? נשאלת השאלה, איך זה נכנס לסידור לא רק שלנו, גם של אשכנזים? זה היה אצל אשכנזים, לא זאת אומרת. זאת אומרת, זה היה אצלם, אתה אומר. זה מה שהוא אומר פה,
נכון. אחר כך יש מסידורי אשכנן, נכון. שזה היה אצלם קודם. אז תראו את החידה. החידה כאן אומר, ומיתר זה מתפשט בכמה קהילות למה ברכת הנותן לאף כוח. אף על פי שהיא ברכה כולה מחודשת. ומרן בשולחן ערוך נדחק הרי למרן דחה אותה. למה? ומאחר שרבנו אריזל כתב שיש לאורה, כי אריזל אמר שיש לברך את הברכה הזאת. הוא פרש סודה? הוא פרש את הסוד של הברכה הזאת, כן ראוי לעשות. ושימו לב לנימוק, שזה הנימוק שהולך עם כל הגישה הזאת. דוודאי, תחזור על עצמה, דוודאי לומרן זל, ידע מגדולת הארי, ושהוא אמר לאורה, כנביד עובדה בנפש... זה גם שהוא שעבר, אני יודע. לגבי מה? לגבי הזוהר, נכון? שאם... הוא היה באותו דור איתו. היה, זה נכון. עכשיו, הוא היה באותו דור. הוא לא ידע. אבל קודם, אבל אנחנו נראה את היחס ביניהם, אבל באופן כללי צריך לדעת, מרן היה זקן. אחרי שהוא כתב את השולחן ערוך, אריזל היה צעיר. כן, כל הספרים של אריזל התפרסמו, אתם יודעים מתי? אחרי שהוא נפטר, שמרחו הוציא את הספרים שלו אחרי כמה שנים. וגם, זה לא בדיוק מרחו הוציא, זה הבן של הרב שמואל ויטל הוציא. אתה מבין? הדברים לא התפרסמו. אבל מה הטענה של החידה? אם מרן היה יודע שאריזל כתב את זה, וגם היה יודע, א' הוא ידע שאריזל כתב את זה, ב' הוא ידע מגדולת אריזל, הוא היה יודע, ולא שהיה, אבל רק אריזל אמר. איך, הם לא מחותנים? הם גם לא מחותנים, נכון. איך הוא ידע מגדולת? יש, אני לא יודע, אני, בשיעור הבא אני אביא לכם בדיוק את היחס ביניהם, מה הפיזוס הוא אמר עליו. אבל זו דוגמה שבהם פוסקים הספרדים והולכים אליהם מרן. למה? כי מרן לא כתב, כי הוא לא ידע את האריזה, אבל האריזה אמר כן להגיד ברכת הנותן לאף כוח. עכשיו תראו איך הוא ממשיך, זה עוד לא נגמר הסיפור הזה. אומר החידה, ברב הכנסת הגדולה כתב שהיא תלמיד חכם אחד מארץ הצבי, ששמע שמרן חזר בו בסוף ימיו, והיה אומרה בשם ומלכות על פי הקבלה. ועל פי זה נהגו קצת לברכה בשום מלכות וגר בהם. מי גר בהם? התלמיד חכם, כנראה הכנסת הגדולה. שלא מפני עדות ששמע, נניח מה שכתב מרן. ועוד שלא נזכרה בגמרא כמו שטען מרן. זאת אומרת, הוא אומר שהכנסת הגדולה אומר, שמענו שיש איזו שמועה שבבית יוסף חזר בו בסוף ימיו. כבר הדפיסו את השולחן ערוך. אבל הוא חזר בו ואמר כן להגיד בקדה נותן לאף כוח. זאת אומרת, הכנסת הגדולה, טוב, יש שמועה כזאת, מה, בגלל שמועה אני אסמוך על זה? אין לי, אלא מה? מה שכתוב בשולחן ערוך. אומר החידה, ואני בוני אומר, כי רבנו אריזל, כל הנפלאות אשר גילה, היה בכ"ב חודשים, הוא נפטר צעיר. והיו תלמידיו מעלימים דבריו ובסתום חוכמה. לא פרסמו אותו. ומרן ושאר ואם לידו אחד מימי המגדולתו. ואין בעוון, כן, בעוונותינו, נח רב של רב אריזל בימי מרן. ויתכן שאחר כך ידע מרן מתלמידי אריזל שכך היה אומר וחזר בו. ואנו, כמו שכתבתי, שאילו בעלינו ספר אחרת, ידעו דברי רבנו אריזל, לא חוזרים. אז זאת אומרת, יש מצב שכן, בית יוסף, זה נכון השמה שהוא חזר בו, כי הוא פתאום גילו לו מי זה אריזל, או שהוא עמד על זה לבד. לכן כן יכול להיות שהוא חזר בו. זה סברה שאומר פה אחי. אבל דהן בארון נח נפשי דירה ואריזה מבין מרן. כן, זאת אומרת שמרן חי אפילו קצת אחריו, לפי מה שהוא אומר. כי אריזה היה... מה? יותר צעיר אריזה. 33. כן, בטח. אז מרן היה זקן, כבר פיס את השולחן ערוך, אבל יכול להיות שהוא חזר בו בשנים שנשארו לו. ככה, זה הדרך האפשר, אי אפשר לתת להם. וגם הרב כנסת הגדולה הזו לא ידע בעצם גדולת אריזל וחוכמתו הנפלאה וכדומה שלא השאיר בספריו לאריז זולת ביורי דעה בשתיית קפה מהגויים, כן? ומשימה הכי גר במברכים דקמא דרב ארי ידע מה שכתב מרן בבית יוסף בשולחן ערוך והמברכה ודאי כן ראוי לנהוג. זאת אומרת, הוא אומר, הרי אריזל ידע את הנוסחה של התלמוד. אריזל ידע מה כתב מרן, ידע הכל, ולמרות אותו אמר לברך אותה, תסמכו עליו, על אריזל. שהוא לקח את כל הנימוקים של מרן לבית יוסף, הוא ידע שזה לא כתוב בגמרא, הוא ידע את זה. למרות זאת אריזל אמר לברך, תברך. כי אריזל לקח את הכל בשיקול. כל השיקולים, הכל מתחשב, והוא הגיע להכרעה, בסוף כן להגיד. עכשיו, תראו, עכשיו נלך לרב עובדיה. הרב עובדיה, כמו שנתחיל לראות מהיום והלאה,
השיטה שלו היא, כן? השיטה שלו היא נגד המקובלים. הלבא מקדים אומר לכם שהרב עובדיה הוא יחיד בתוך פוסקי ספרד, הוא סלל גישה חדשה הרב עובדיה, נגד כל הזרם. כן? והרב עובדיה בא ואמר, האריז"ל עם כל הכבוד לו, אני לא תמיד אחראי לשמוע לו. כן? והטענה שהכי קפיצה את הרב עובדיה היא, מה שהכי דה אמר, שאם יש לעשות כאילו אומדנה, אם מרן היה יודע מגדולת האריז"ל, אז מרן היה מודה לאריז"ל, כן? הרב עובדיה לא מסכים לזה, לספרד. בשום פסיקה שלו? בדרך כלל, תראה מה הוא אומר, תסתכל פה. לא, בשום פסיקה לא מסכים עם ה... כן, הוא אומר באופן כללי, אני לא מסכים לה לספרד. אתה ענה שכאילו אם היה רואה את זה מה מתחת? כן, תראה למה. ואני קורא לכם במקור דלק, ואנוכי בעוניי, לא זכיתי להבין מניין להם לרבנים הנ"ל אומדנה זו בדעת מרן, שאילו היה רואה לדברי רבנו ארי היה פוסקת. והרי עם כל הכבוד לרבנו אריזה, עטרת בראש כל הטעם. הנ"ל קיים הנ"ל לא בשמיים. ומאיך התייתי, כן, מאיכן תבוא להניח דברי הפוסקים המפורסמים, ולתפוס דברי אריזה כהלכה למשה מסיני? כך אומר הרב עובדיה, יש לנו פוסקים מפורסמים, ראשונים וזה, כן? אז אריז"ל אומר משהו? אומר הרב עובדיה, כן, מה, אריז"ל זה הלכה למשה מסיני, מה זה משה רבנו? זה לא מבין. מה? לא בשמיים? ואין בהגדרת הרמב״ם לפירוש המשניות שכתב שהנביא יסבור סברה, ויסבור כמו כן מי שאינו נביא סברה, שנשמע לדברי הנביא. ואפילו יהיו אלף נביאים, כולם כאליהו ואלישע, שיהיו סברו מסברה אחת. ואלף חכמים ואחד, הסברו הפך הסברה, היא אחרי רבים להטות. ואחת כדברי אלף חכמים וחכם, ולא כדברי אלף נביאים הנכבדים, עד כאן לשונו של הרמב"ם, כן? זאת אומרת, אם זה ויכוח בחוכמה, כן? אז יבואו אלף נביאים ויגידו נראה להם סברה א', יבואו אלף ואחד חכמים יגידו נראה להם סברה ב', נלך לפי הרוב, אז האריז"ל, עם כל הכבוד לו. מה? אל תחיד, או נלך לפי הכללים. ואם יש לי פה כללים של ספק ברכות להקל, מרן אומר לא לברך, אריז"ל אומר לברך, ספק ברכות להקל, אז לא צריך לברך, ברכת להקל, לאיפה כוח? אני ממשיך, ואם כן, אף עם רב גוברי, כן? אפילו עם רב, עם גדול כוחו וחילו, דרבנו הארי, כאחד מלקמיה, בוא נניח שהוא כמו כאחד מלקמיה, כמו אחד מהראשונים. לא יכולים, נגיד שהוא אחד מהראשונים. מכל מקום, כשיש פוסקים ראשונים שאומרים להפך והם ארום, אז לינה בתר הוא ב... וכמו שכתב, וכל שכן, לפי מה שנתבהר בספר ריקות התניא, בשם הגר"א, שאינו מאמין בקבלת הארי בכללה של פעולה מפי אליהו ז"ל. כן, זה עוד ויכוח, עכשיו פתחנו פה עוד איזה... רק מעט מזה מפי אליהו ז"ל, ועכשיו בחוכמתו הגדולה ואין חיוב להאמין בה, ועיין שם, שכן כתב הגח מבולוז'ית, בהגדרה נצליף לך דתצניעו אותה, ומכן, מה כל החרדה הזאת להניח דברי כל הפוסקים וכללי הדינים לבני סברות האריז"ל? כן, זה הרב עובדיה, בסדר, תיקחו אותה, זו הגישה שלו לכם כזה מדבר בחריפות, כן, ככה הוא אומר, קיצור, מה אריז"ל אמר? בסדר, אמר. לא בגלל זה עכשיו אין לנו אף אחד אחר. אבל מה הבעיה של הרב עובדיה? כי מה גם אצלו בסידור מודפס? סידור יחד לדעת כתוב גם את זה? לא, כתוב לא, ברכת אתם לאף כוח כתוב בכל הסידורים. נכון? איך באמת בסוף זה נכנס עכשיו? לא, זה נכנס, בוא נלך לרב עובדיה עכשיו, הרב עובדיה צריך להתפתל, להסביר מה פתאום הולכים בגמרא הזה. נכון? איברא שעכשיו נהגו הכל לבין ברכת הנותן לאף כוח, אז בוא נראה עכשיו את התירוצים. ומכל מקום אינו מוכרח לומר שנהגו כן על פי דברי האריז"ל, דווקא. שר גם אחינו האשכנזים כולם מברכים אותה, אף על פי שרבים מהם אינם הולכים אחרי תורת הסוד שגילה רבנו האריז"ל. הרי האשכנזים לא הולכים לפי האריז"ל, אז מה פתאום הם אומרים? צריך לומר את הסבר לי שמכיוון שיבה בחר זו בראשונים, כמו הסמד, במלוכות הודעה, או מחזור ויטרי, ובהרדה, והטור, וכן פסק ז"ל הרמה בעגה, על כוכך לומר אחד המתארתי, או שכן הייתה גיסה בגמרא לפני הקדמונים, כמו שכתב בך, או שכך הייתה תקנת הגאונים, כמו שכתב צמח צדק, וכתב שם דשפירא זמן מיכאל גאיה, בתר מנגה לברך, נקודה. זאת אומרת, סיבה אחת זה להגיד
שמה פתאום אשכנזים כן לכם אותה? אשכנזים אמרו, אני לא יכולים לפי האריזה. בכל מקרה, מה יהיו, גם אם לא היה... יפה, זה הדחייה, כן? אבל מה אומר... בגמרא. מה? זה עדיין לא כתוב. אבל זה לא כתוב בגמרא. אתה רואה, אתה אומר, אולי היה לראשונים נוסחה שאין לנו. ולכן, מאיפה הראשונים המציאו את זה? אפשר לסמוך הדבר כזה? זה אולי, אתה מבין, זה... זה לנסות ללמד עכשיו זכות על המצב. זה המציאות, מברכים את זה. עכשיו, אנחנו צריכים להגיד למה. לא, אי אפשר להגיד כאילו מרגישים טועים? כאילו... הראשונים לא טעו, מה פתאום, הראשונים? הראשונים, הם ידעו שאי אפשר להמציא ברכות אחרי התלמודיכם כתבו את זה. לא, אנחנו לא יודעים, עדיין, כמו זה סברה. רגע, אז בוא, נכון, אנחנו לא יודעים. רומר, מה אמרתי, בוא נגיד לך, אפשר עוד אחד להגיד שזו ברכה שהכתובה בגמרא, רק לא במשחה שלנו. כן? אפשרות שנייה, זה שהגאונים תקנו ברכה, והגאונים... אם הם תקנו, הם לא יכולו, זה גאונים, אבל מצד שני זה תקופת מעבר. אז אם הגאונים תקנו ברכה והתקבלה, זה בסדר. אבל אם הגאונים תקנו ברכה ולא התקבלה ברכה, הם ישמעו עליהם. והברכה הזאת שהגאונים תקנו, התקבלה. יש אבל מקור שכתוב שגאון כתב את זה משהו? הוא אומר, אולי, הוא לא יודע הרב עובדיה. כן? עכשיו, למה זה קצת חלש? תגיד למה? למה? כי אין איזה, זה הכל סברה, זה שם הרבה לא מוכר. הבית יוסף לא ידע את זה. הבית יוסף לא ידע שיכול להיות שלראשונים היה גמרא אחרת, או שזה הגאונים תקנו וזה... מה, הוא לא ידע את זה, ולמרות זאת מרן אמר, לא לברך. אפשרות שנייה, ועוד שהמגן אברהם מביא בשם הכנסת הגדולה שהיא חכם אחד, שמרן הבית יוסף חזר לו בסוף ימיו וציווה לאומה. אז גם זה דעת מרן בסוף, זה מה שראינו קודם. באמת, אתם סתמים אליו, הרב עובדיה בעצם, זאת תשובה קלאסית של הרב עובדיה. שמצד אחד, בכל התוקף, הוא אומר, לא הולכים כמו אריזה. לא הולכים כמו אריזה, אז מה הוא אמר? מצד שני, אבל אתה בעצמך הולך כמו אריזה נגד מרן. אתה, הרב עובדיה, שאתה אומר מרן, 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 נכון? אתה לא הולך כמו מרן, אתה הולך נגד אריזה. אז הרב עובדיה... כדי להצדיק את השיטה שלו, חייב למצוא תירוצים, והם דחוקים, הם לא תירוצים בדרך המלך, נכון? אולי מרן חזר, איפה זה כתוב? הרי במקרה הפוך, הרב עובדיה לא היה, לא היה אומר דבר כזה, נכון? רק פה לא בורא, אז הוא נדחק להגיד את זה. טוב, אז זה מאוד מעניין, כאילו שמנתחים תשובה כזאת של הרב עובדיה, להבין מאחורי הקלעים, כאילו מה השיטה שלו, ואיפה הוא הולך בין הטיפות. וזה... זה היה התשובה של הרב עובדיה. עכשיו, יש פה שהרב עובדיה העלה טענה נכונה. כן, שנתחיל לדון ביום. הרי כתוב לא בשמיים. נכון? לא בשמיים. מה שמגלים לך... זה לא... עובדיה אומר, כאילו מה... אז מה אם גילו לאריזה על איזה סוד שבא לנו וגילה לו? אנחנו לא קוראים את ההלכה לפי זה. לא בשמיים, אנחנו קוראים את ההלכה לפי החכמים. לפי הסברות של החכמים שנמצאים פה, בעולם הזה. לפי פסקה. מה? לפי פסקה. לפי פסקה, לפי הרוב. אז... יש חידה מאוד מעניין על ברכת לולב לנשים. עכשיו... אתם בטח יודעים את זה, שיש מרמקת בראשונים, הרי אישה פטורה במצוות עשה של הזמן גרמה, נכון? אבל אם האישה באה ורוצה לעשות, נגיד האישה רוצה ליטול לולב, פטורה, אבל אם היא רוצה, יש לה שכר כמי שאינה מצווה ועושה. אבל אם היא יכולה לבוא ולברך על זה, זו כבר שאלה אחרת. כי בעצם בברכה אומרת, אשר כדי שלא לאהוב מצוותה, וציוונו, והיא לא מצוות, אז איך יכולה לברך? זה שקר. מה, אתה יכול להוציא את ידי חובה? זה אופציה. אני יכול גם להוציא אותה, כן, אבל באמת זה קשה, כי היא לא ברגע... הוא יכול להוציא ידי חובה מי שחייב, מלשון חובה, והיא לא חייבת. באמת, הבית יוסף שם, הבית יוסף, לא כאן, אני חושב שבהלכות שופר, בהלכות שופר, את גם בשופר הבית יוסף מעריך ומביא את השיטות של הראשונים. זה פה? ‫הבאתי את זה? ‫-אף אופי שאנשים פטורות יכולות להתפלל. ‫אה, בהלכות שופר, כן. ‫אז הבית יוסף כאן על זה, ‫בסימן תו קוף ביתת, ‫מביא, כי לא הבאתי לכם פה, ‫כי זה ארוך, ‫הוא מביא שם את כל השיטות. ‫האם נשים יכולות לברך או לא לברך?
איך מרן פוסק? מרן פוסק שנשים לא יברכו על מוצא בזה שהזמן גרמה. הוא אומר, ספר ברכות להקל. שלא יברכו. תראו איך הוא פוסק. אף על פי שנשים פטורות יכולות לתקוע בשופר, וכן אחר שיצא כבר יכול לתקוע להוציאן, אבל אין מברכות ולא יברכו להן. כן, אם באה אישה שרוצה לשמוע קול שופר, תתקע לה בשופר, אבל היא לא תברך לה, ואתה לא תברך לה. אומר הרמ"א, המנהג שנשים מברכות על מצוות עשה שהזמן גרמה, על כן גם כאן תברך אדן לעצמן, זה מנהג אשכנזיות. לא יברך על מצוות, קיצור מחלוקת ממש, שולחן ערוך רמ"א. עכשיו, מה לגבי לולב יוצא לפי הספרדים? מה צריך להיות? אסור לערך. וככה הרב עובדיה מורה ופוסק בחריפות, אישה אסור לה לברך על הלולב. באה חידה, בברכי יוסף, בשני מקומות, קודם תראו, הוא אומר, מה שנהגו קצת נשים בארץ עצמי לברך על הלולב, זה שנים רבות, ערערתי על זה, ונהגו כך מעצמם, ואנו קיבלנו הוראות הרמנו ומרן, והם פסקו שלא לברך, ושאלתי לחכמים זקני דורנו, והם אמרו שמנהג טעות, באמת טעות, וקצת נהוג אחי בבלידת ויש לבטל המנהג. טוב, עד כאן, בסדר גמור, מנהג טעות, נשים שנהגות לברך, זה נגד מרן. ואחז מה נעיר וזרח ספר נכפה בכסף ובורי הרב זלה, ושם ראיתי שכתב שהוא מנהג טעות, זה עדיין אותו דבר, וכל המבטל המנהג תבוא לברכה. אבל אחר זמן, בא לתיקון טרס מרבינו יעקב ממרויש מרבבת הקמאי, אומר ראשוני, דמאי תולה הרב שיבולה הלקט והמורדכה, הם הביאו אותו, כמו שכתב בקונטרס שם הגדולים, כמו שכתבתי, זה הוא עשה אחידה, אחד הספרים שלו, מעשרות הספרים שהוא כתב, זה אנציקלופדיה לכל החכמים במהלך הדורות. הרבה דברים אנחנו יודעים רק כי הוא כתב אותם. ממש, הוא עשה עבודה ביבליוגרפית מדהימה. שהיה שואל מן השמיים ומשיבים לו. יש ספר שנקרא שוט מן השמיים, של רבנו יעקב ממרויש, אחד מראשוני הראשונים. שעמוד אחד מביא אותו, ממש. והוא היה לו דבר כזה, אתם שומעים, הוא היה לוקח שאלה, כותב אותה בפתק, זורק אותה, זה היה נעלם בשמיים, זה פילי פלאות. היה כזה צדיק גדול כנראה, היה יורד לו פתק, אני לא יודע איך בדיוק, אם בחלום או מה, או שבחלום היה, בא לו ואומר לו את התשובה. או בשמיים. אה? זה לא בשמיים, זה לא בשמיים. נכון, זה שאלת הרי משם. זה קרה לכם פעם דבר כזה? לא קרה לכם. לא יום. טוב, הלאה. אז הוא אומר, ומה ראיתי בספר? אז הוא כתב, שאלתי, כן, מישהו שלח את ה... שאלתי על אנשים שמברכות על הלולב ועל תקיעת שופר אם יש עבירה ואם אבא בכה לבטלה אחרי שנון המצוות והשיבו, כן, וכי אך שור דרי כל אשר תאמר אליך שרה אשמע בקולה ולך אמור להם שוב אליכם יועלכם וברכו את השם אלוהיכם והעד מגילה וחנוכה ופרשו לי שמאחר שהיו באותו הנס חייבות ומברכות מולולב נמי מצינו סמך שאין לו אלא לב אחד לאבים שבשמיים ובשופר אמר הקדוש ברוך הוא, אמרו מלכויות שתברכו מידיכם, זיכרונות שיבוא זיכרון אבותיכם לטובה לפני ובאים בשופר, ואנשים גם מצריכות שיבוא זיכרונם לטובה לברכה, אם באו לברך בעולם בשופר, רשום בקיצור, מה שגידנו בתשובה הזאת, שגם אנשים צריכות לברך. מה ההיגיון? ההיגיון זה שגם אנשים, נכון בחנוכה, למה אישה חייבת בת לקדורות? כי אתה בא באותו הנס, נכון? אז הוא אומר, גם בלולב הם היו באותו הנס של, של סוכות, או אם לולב נועד לריצוי של גשמה, של גשם ופרנסה גשמים, גם הם צריכות להיות בזה. וגם בשופר, מה כתוב? למה תתקעו בשופר? כדי שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה, זה יום הדין. אז מי שתוקע בשופר זה שומע, אני מקיים את המצב של שופר, אז הוא נזכר לפני השם לטובה, גם נשים יש להם יום הדין. כן, אבל זה הלולה וכל השופר, זה לא משום שהיא איתה באותו נס, זה משום זה שזה זמן גרמה. כן, אבל גם חנוכה זמן גרמה. אבל זה גם זמן גרמה. בטח. גם פור זה הזמן גרמה. אבל מפני שהם יהיו באותו הנס, אז הם חייבים לומר אותו דבר פה, זה גם שייך להם. אז
עכשיו תראו, עכשיו אחית במקום אחר, פשוט, תראו זה מקור הבא, קימבל, פשוט יוסף אומץ הוא כותב, ולעניין הלכה, אני הדל, מעט שראיתי מה שהשאירו מן השלם לרבנו יעקב במרויש, כמו שהבאתי בספר הקטן, והוא מפנה למה שראינו עכשיו, נהגתי לומר לנשים שברכו ללולב. אנחנו מנהג הכדור, שהיו נהגות אנשים ירקודש ירושלים, תמנה מיתי קודם, זאת אומרת, באמת היה מנהג כזה, אתם נשות ירושלים. ספרדיות, מברך ללולב. הוא אומר, אני חזרתי ואמרתי שיש לזה מקום. ואם תגיד, אבל מרן פסק שלא יברכו. נראה, תוודאי, אילו מרן ז"ל שלטו מאור עיניו הקדושים בתשובות רבינו ממרויש, דמשמיא מביאה וכוח לברך לנשים. ודאי, היה כך עושה קומנים, הוא עכשיו תגידו, אבל זה לא בשמיים. ובאי חיי לא שייך לו בשמיים. וכיוון שיש הרבה גדולים בפוסקים, דסביר אלו דברכו, אהניה לפסוק מותם כמנדית לנסיעת הדשמיא. מתי אני אומר לו בשמיים? כאשר זה דעת יחיד. אבל אם ממילא הבית הספר הרי בעצמם, עם מחלוקת של הראשונים, אם אנשים יברכו, לא יברכו, אז מרן הזה אומר, ספק, ספק ברכות להקל, אני לא יודע, אני אחמיר. אבל אם מרן היה יודע שגילו שבשמיים זה כן טוב, אז הוא לא היה אומר ספק ברכות להקל. גם דעת מרן, זאת אומרת, שימו לב, זה הרי חשובה. אם מרן היה מכריע כמו אחת השיטות, מכריע, ואחרי היה אומר, נראה לי הראיות של שיטה עד מסוימת, אז אולי הוא לא היה אומר את מה שהוא אומר אחי. אבל כאן מרן בעצמו אומר, ספק ברכות להקל, אני לא יודע איך להכריע. אתה מרן בספק? אז אם היית יודע, אמר רבנו יעקב מרויש כתב, לא, אז כבר לא, היה נפלט לך, ספק. עוד פעם, אתה יכול לעלות לדעתך שהוא לא ידע מה הוא כתב? כן, זה ספר שכנראה נגלה אחר כך. ועוד פעם, כאילו, העובד דחה את זה, שהוא לא מסכים. על אריזה, על אריזה, על אריזה. נכון, אפשר להגיע. דווקא על אריזה? עכשיו, היה, נכון, מה שאתה אומר, מצוין. מה אומר הרב עובדיה? הרב עובדיה ראה את החידה הזה, כן? אומר הרב עובדיה אותו דבר, עם כל הכבוד, מה זה, לא בשמיים. וגם איך אתם יודעים, אם הוא היה רואה, הוא היה אומר אחרת, כאילו... כן, נכון, תדברו. אבל אני מציג לפניכם, בסך הכל, את ה... שתבינו פה את הוויכוח בפרשקפות פסיקה. כאן בין הדוגמה האחרונה שנראה היום, בעזרת השם כמה שתפק לנו הזמן, הדוגמה האחרונה זה ברכה על רבית מים לפני הסעודה. כן, יש מחלוקת פה, הבאתי פה קודם לכן, דיברנו על העניין שיש ספק ברכות להקל. אולי נגיד איזה משפט עליו, מה זה ספק ברכות להקל? בדרך כלל שינוי שלנו כללים, ספק דורייתא לכאורה, ספק דרבנן לכולם. אז מאיפה בהכלל הזה, שאם יש לי ספק אם לברך או לא, אני ישר יקל ואגיד שלא לברך. כן? שכתוב, לא תישא את שם השם לוקח על השאר. כן? ואם אני מברך, נגיד, אם אני אגיד למישהו, שמע, כאילו הסברה פשוטה, אני אגיד, אתה בספק אם לברך או לא תברך, תחמיר. תשובה, לא, פה החומרה היא באה על ידי כולה. כי אם אתה מחמיר עליו לברך, אבל באמת, הברכה הזאת היא מיותרת, אז זה ברכה לבטלה, אתה עובר את שם השם לשם, לא תישא את שם השם לוקח על השם. לכן, בברכות זה בדיוק הולך להפך, ספק ברכות להקל זה אומר שלא תברך. עדיף שלא תברך, שברכות עם תקנת חכמים, תקנת הרבנן לברך, מאשר תעבור על איסור תורה שלא תישא. אז נכון שרוב הפוסקים אומרים שספק שלא תישא זה רק אסמכת פה, רק אסמכת כאן, למה? כי אתה מברך את ברכה. אתה אומר, ברוך אתה השם כאן מלך העולם, שבן הדבר הזה אמת, נכון? אז אומרים, כאילו שברכה שאינה צריכה, זה לא ממש לא תישא את שם השם לוקח על השם. זה גם לא שם כל כך, כי אני עושה את זה מטעם הספק, לכאורה, אתם מבינים? אבל זה אסמכתא, כך אומרת הגמרא במסכת ברכות. אז דרבנן, עדיין אנחנו אומרים, עדיף לך, שב אל תעשה עדיף. זה כלל בידינו. שב, יש לך ספק, שב אל תעשה עדיף, ספק ברכות להקל, אל תברך. עכשיו, מה קורה אם מרן בא ומכריע? מרן אומר, תברך. למרן היה ברור לברך. ואילו יש דעה ברמה או בראשונים אפילו, ששם אומרים לא לברך. מה אנחנו עושים בכזה מקרה? כאשר מרן הכריע לברך. יפה מאוד. הכלל שלנו, הכלל הזה של ספק ברכות הוא כזה, להקל הוא כזה חזק, שאפילו נגד מרן אנחנו לא מספק ברכות להקל, לא מספיק כמו מרן. גם הרב עובדיה מודה בכלל הזה.
הרב עובדיה ברבי העומר אומר, תדעו לכם, שיש כאלה פוסקים כמו אחי קרי לב, שאחד מהם גדולי הפוסקים הספרדים, עכשיו שהוא היה ראשון לציון הראשון, ישר אחרי תקופת הבית יוסף, הוא אמר, לא אומרים ספק ברכות להקל נגד מרן. קיבלנו את מרן אפילו בכללים של ברכות. אנחנו מסכים פה, זה כאן באות א' שהוא מביא, האם ספר שמח נפש, הביא דעת הכי קרילב, שהחזיק במרוז קבלה צברת מרן, אבל אפילו ברכות להקדש לפסוק כדברי מרן לברר, שכן דלת מרית על גסי, ושדברי אחידה, דברינה סבא נגד מרן, תמוהים בזה וכו' וכו'. טוב, בואו נהפוך את הדף. עכשיו יש לנו פה שאלה, מה עדיף עם אדם שתה כוס מים, שתה רביעית כוס מים, ועכשיו הוא בא ליטול עדיין, ליטול עדיין לחולך. הוא אומר, רגע, אני לא דרכתי על המורה נפשות על המים. אז יש ברוך את הפוסקים, מה אדם יעשה בכזה מקרה? האם מברעים, האם הוא שתה מים, אז יברך מורה נפשות? או האם לא, מכיוון שהוא יודע שעכשיו הוא הולך לאכול, וגם לשתות אחר כך. אז ממילא ברכת המזון, תפתור אותו. ואם הוא יברך עכשיו הרבה נפשות, זה סתם ברכה שאינה צריכה. זה ברוך את הפוסקים. כן? אז מרן הכריע, בגלל הספק, זה מרן רק אנחנו לא מברכים. כן? מרן הבית ומרן עובד את זה ומרן עובד את זה? לא, כשאני אומר מרן, הרב עובדיה זה עובדיה ומרן זה השולחנות. אז תראו את הבן איש חי, בשו"ת רב פעלים וגם בקיצור בבן איש חי עצמו, כמו שכתוב פה, כותב ככה. אמנם אם זה אישות צמד ורוצה לשתות מים אחר הקידוש, קודם שיטול ידיו, צריך להיזהר שלא ישתה שיעור שיתחם בברכה האחרונה. יעני שיש בזה מחלוקת אם עבר בברכה האחרונה, עודים בהם ברכת המזון פותרתו. אומרנו להביא עצמו לידי מחלוקת, כן? אל תשתה רביעית. אבל כל אדם צמא, עשה קידוש, נגיד עד עם שבת, היה תפילה ארוכה. בא ועשה קידוש, עכשיו עד שכולם יתלו ידיים, עד שעשו המוציא, והוא גם מתהלך את המשפחה, צמא, צמא. אם אין לו ברירה, לכתחילה, יתאפק. לא ישתה יותר מרביעית עד שיתלו ידיים, כדי לא להיכנס למחלוקת. אבל אם הוא צמא צמא, אין לו ברירה, אם לא יכול להתאפק ולהזדמן לו ששתה שיעור שהתחייב בברכה האחרונה, נראה ודאי שיברך ברכה האחרונה קודם שיטול ידיו ולא יסמוך על ברכת המזון. למה? יען כי אף אגב שיש בזה פלוגתא, וכן מלן ספק ברכות להקל, אם כל זאת כיוון דרבנו אריזל, הוא שר המסכים לברך ברכה האחרונה, כפי אשר הוא אותו מן השמיים, אין אומרים ספק ברכות להקל במקום שיש גילוי לזה לדבר רבנו האריזה. זאת אומרת, אם האריזה אמר, אין נגדו ספק ברכות להקל. נגד מרן יש ספק ברכות להקל. נגד האריזה אין דבר כזה. האריזה אמר שמי ששותה רביעית מים לפני נטילת ידיים וכו', שיברך ברכה נפשות מברכים. גם האריזה לא היה פוסק. כן, בטח. והוא אומר, תראו מה הוא אומר. והיינו כי מצאנו בשאר אתרי המצוות, זה אריזה, בפרשת תקן, שכתב רבנו מארחו, כבר ידעת מחלוקת הפוסקים והוא מחלוקת האמוראים כבר, אם צריך לברך על המים שבתוך הסעודה. ולכן טוב לנהוג לצאת ידי ספק, שקודם שיטול אדם ישתה מים פחות מרביעית, כדי שלא יתחייב בברכה האחרונה, ויחמם איתו בברכה זו המים שבתוך הסעודה. בסדר? אגב, זה הנהגה, מי שיכול, זה ממש מידת חסידות, אבל לפני שהוא נוטל ידיים, הוא הולך לברך כדי לנוטל ידיים, ניקח כוס, וברך שהכל ישתה קצת, ויטול ידיים. למה? כי זה שאתה אוכל ואתה, כי זה שאנחנו אוכלים, סעודה, אחרי שנתנו ידיים, ולא מברכים על המים, בתוך הסעודה זה ברכות גדולה מאוד, רק בסבור ברכות להקל. אבל אם תשתה קודם לכן, ותכוון, לפתור את המים שבתוך הסעודה זה הכי טוב לעשות. מנת חסידות או מה מחליט דבר על הברכה? מרן כותב לעשות את זה. פשוט? מרן כותב לעשות את זה, כן. מרן מפורט כותב לעשות את זה. הוא פעם אחת שתיתי, לא, אבל הוא אומר, אבל זה מנת חסידות, אבל הוא אומר, הוא מזכיר אותה. רק שנייה. הוא פעם אחת אומר, מרחו שתיתי אני יותר מרביעית, והסתכל מאריזל במצחי. אריזל הסתכל למרחו על המצח, ואמר לי, שתית מים ולא ברכת אחרי ברכה האחרונה. אם אריזה לא ראה אותנו כמה עוונות, אבל אני לא אבוא אליי.
על מערך הוראה שלא ברך, חסר לו ברכה של גורי נפשת. אומר רבן איש חי, נמצאנו למדים מהעובדה שאומרו מן השמיים לרבנו אריזל שהפשטה רבית מים קודם סעודה, צריך לבחר ברכה האחרונה, וברכת המזון פותרת. ואז הוא מביא את החידה, אין לנו כבר כל כך זמן, רק תראו את המשפט האחרון, הוא אומר, כן, שורה, המשפט האחרון, הנה כי כן יש להורות בשאלה דידן, די מקרה, אם קרה בשעתה רביעית, שזרר בחר האחרונה ולא יסמוך על ברכת המזון, כי החטא עם רבנו אריזל אין לחוש לספק ברכות. זאת אומרת, זה הכלל שלנו, שלא אומרים ספק ברכות להקל נגד אריזל. והרב משה לוי בספרו מנוחת, לא מנוחת אבא, בספרו ברכת השם, כותב את ככה, יש אומרים שבעניין שדעת הפוסקים שלא לברך, ודעת רבנו הארי לברך, יש נורא כדעת רבנו הארי שהייתה לו ידיעה ברורה גם בחומת הקבלה, ואם היהודים שאר הפוסקים מה שדע רבנו הארי על פי הקבלה, מן הסתם הוא מסכים לדעתו. ויש אומרים שאין אומדן הזאת מוכחת ולכן יש לחוש לספק ברכות לבטלה. יש אומרים זרע בבדיה ביביע אומר שכותב חס ושלום, מי ששותה רביעית מים לפני ברכת המזון לא יברך. אבל הארי זה לא לברך. ובין הרב עובדיה, אין איזה בין אריזה למרן. כמו שאומרים ספק ברכות להקל נגד מרן, לשיטתו של הרב עובדיה, אומרים ספק ברכות להקל גם נגד האריזה. אז הרב משה לוי מביא את שתי הדעות ואומר, והעיקר כדעה הראשונה, העיקר כמו רוב הפוסקים הספרדים שאומרים, שלא אומרים ספק ברכות להקל נגד האריזה. כן, וככה ראוי לנהוג, שאם אדם יצא שהוא שתה יותר מרבית מים, רוב הפוסקים אומרים שצריך לברך על זה בורא נפשות. הרב עובדיה אומר שלא? הרב עובדיה אומר שלא. כן? אבל אם אתם שואלים אותי מה הפסיקה הספרדית המקובלת של רוב הפוסקים, זה כן לברך. לא יודע למה זה בעיה, הרב, שעושים נטילה ואז שותים את המים תוך כדי הסעודה, בלי לברך לפני. כי הלחם, אתה שומע? כי עשיתי סתם ככה, למה שאדם אוכל לחם, זה פותר אם הוא אוכל אחרי זה, אני יודע מה שניצל. בגלל שותים מים לחם. לא, רגע, מה הסיבה? כי כל מה שמתלפק עם הפת? כן, כי מה אתה אומר? אתה אומר, אני אוכל עיקר, ודברים שיש, העיקר זה עליה, החלה, אני אוכל לחם, וגם דברים מסוימים כדי להשביע אותי. עכשיו, מים זה בכלל, זה מחלקה אחרת, מים זה מחלקה של צמאון, נכון? אלא מה הוא? אם רגע, אולי הוא שותה את המים כדי להשרות את המזון בתוך מאיו. אז זה כן צורך הסעודה, זה התלבטות. אז יש שם שלוש דעות בראשונים. תחת אומרת, שימו לב, שאתה שותה מים, תברך שהכל בסעודה, תברך שהכל בסעודה. וכשאתה שותה את הכוס השנייה, אתה תהיה לברך עוד הפעם. כל כוס, כל כוס, מה זה? והתכוונת לפתור את הכל, כן. אבל אני מדבר על סעודה שהיא רגילה. דעה ראשונה בראשונים אומרת, כל כוס תברך בסעודה מחדש שהכל. כל כוס? למה כל כוס? זה דעה ראשונה. למה? כי אתה נמלח. אדם שותה, הוא כבר לא צמא, פתאום עוד פעם מרגיש צמאון מחדש. אז היה שלך את הדעה, צריך לברך שהכל מחדש. דעה שנייה אומרת לו, תברך על הכוס הראשונה בסעודה, תפתור את כל הכוסות האחרות. דעה שלישית אומרת, אל תברך על אף כוס. אומר מרן, תפתור ברכות להקל, לחשוש לדעה האחרונה. אנחנו לא מברכים על אף כוס בסעודה. אומר מרן, אבל ירא שמיים, סגי, ירא שמיים, ישתה לפני הסעודה, ישתה קצת מים כמו שאמרתי לכם, ויפתור את הכל. וככה פסק רבן איש חי, הרב אליהו לעשות כמו מרן. בא הרב עובדיה ואומר, זה לא יתקבל למידת חסות הזאת של מרן. וגם מי שלא עושה ככה, כמו שזה כל עם ישראל, לא ראיתם כל עם ישראל רצים לברז לפני שנים. לכן אומר הרב עובדיה, מה רואים שהמידת חסידות הזאת, זה לא יתקבל. דהיינו, מי שלא עושה ככה לא אומר שהוא לא חסיד. לא אומר שהוא לא יורא השם. אבל אחרי זה כגון צריך ברכת המזון מבורא נפשות או ברכת המזון? איזה מקרה? ששתה רביעית ונטה ידיים ואז התחיל את הסעודה. בורא נפשות הוא חייב. זה בורא נפשות ואז התחיל את המזון. שאפילו האדם הזה, אפילו האדם הזה נטה לי ידיים וברך. וברך על הלחם, לא לפי הרב עובדיה, לפי הפוסקים האחרים. וברך על הלחם, זה לא יעזור לו, צריך לדבר בורא נפשות. ברכת המזון לא תפתור לו. כי הוא חייב, הוא בעל חוב של בורא נפשות, כי זה חיוב אחר שעדו לפני הסעודה. הוא שתה את זה לפני הסעודה, איך ברכת המזון לפתור אותו? ברכת המזון יכול לפתור את מה שצורך הסעודה. מה זה? אם הוא באמצע הסעודה רוצה לשתות עוד מים אורי, אז לפי הפוסקים האלה? לא, כי לפי הפוסקים האלה יוצא ככה, שהוא בורא לבורא נפשות, זה בכלל לא על המים האלה ועל המים הקודמים,
ועכשיו שהוא שותה, זה צורך סעודה, בגלל זה הוא לא מברך. אז אם הוא רוצה לשתות, אז כאילו באמצע הסעודה צריך רק כזה בפשות, אחרי שהוא נתן עיניים דרך המוציא? מתחילה כן, אבל האמת היא שבכל מקום שהוא נזכר לברך, בין לפני ברכת המזון, בין אחרי ברכת המזון, ולא משנה. בסדר? אז יש בעיה בלשתות רביעית מהכוס של הקידוש, אם ככה. לא, בקידוש שימו לב. לא, בקידוש אתה חייב. שימו לב, נשאלת השאלה, איך בקידוש זה מותר? גם קדש חייב רביעית. זה יצטרך לבד מעין שלוש על הגפן, לא? תשובה, היות, ולמה עושים קידוש לצורך סעודה? קידוש במקום סעודה, כדי שתוכל לאכול סעודה בלי לקדש, אתה לא יכול לאכול, נכון? נמצא שבוודאי הקידוש הוא צורך הפת, שאני הולך לאכול. לכן, בוודאי שברכת המזון היא תפתור לי את הכל, כי זה בטל אגב הפת בעצם, כי אני רוצה לאכול, רק אני לא יכול לאכול בלי קידוש. באשר לכן אדם סתם ככה באמצע השבוע רוצה לשתות. לפני הסעודה הוא יכול, זה לא קשור לסעודה. הבנתם? ולדע השם, בשבוע הבא זה מרתק, אנחנו נראה את הנושא שלא בשמיים היא. מתי אני אומר לא בשמיים היא, מתי אני לא אומר. את כל הדיונים בזה, בהמשך ונראה לו דברים של האביזה. נעצור כאן. נכון, מאמין לך, אתה...